אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, לך, והנה אני מעלה את ברדוגו על הקו, כי אני רוצה שהוא ישמע את זה ממני. ברדוגו? אני שומע. אני רוצה להגיד דבר אחד, לכל הפסיכים האלה שהולכים אחרי בני גנץ, הבן אדם הזה, שנייה, לפני שצריך לקבל את ההחלטה הכי קשה של המלחמה הזאת, מה עושים עם לבנון? כי שנייה לפני הוא בורח כמו אחרון הפחדנים, בשביל לא לקחת חלק בהחלטה הזאת, הוא פחדן עלוב. להיכנס, בהתחלה היה ברור שניכנס לעזה, לא היה על זה ספק, זה לא היה עניין. ללבנון הוא ברח שנייה לפני שצריכה להתקבל ההחלטה אם נכנסים ללבנון או לא. החלטה גורלית, איך עושים את לבנון, והלוזר הזה פשוט ברח, יחד הוא וגנציזקוט, איך קוראים לו, הם ביחד גנציזקוט. שניהם ברחו דקה לפני, זה הכל, זה מה שיש לי להגיד בעניין הזה. ויש אנשים שרוצים שהאיש הזה יהיה גם ראש ממשלה, בורח שנייה לפני, סליחה. זהו. תראה, קודם כל בוקר קשה לנו, יהיה גם יום קשה. נכון, נכון. ולכן אנחנו בבוקר הזה וביום הזה נדבר טיפה בעדינות, אבל אני מבטיח לכם שעל גדי אייזנקוט, שהוא מתיר לעצמו לספר בדוטות וחצאי אמיתות, לא ביום הזה, הוא אב שקול, ואני מחבק אותו ואת כל המשפחות השקולות, אבל הוא גם בחר בחיים הציבוריים. נכון. ומה שהוא עשה אתמול במהדורות החדשות, לא ראיתי. אנחנו ברשותכם, פספסתי, ביום מה? שלישי רביעי, אתם תיתנו לי את החירות, כי אני אפתח את כל, לאורך כל השבוע הזה, את כל מה שקורה עם האיש הזה, גדי אייזנקוט. עכשיו, עד אז גם נספיק לצפות בזה, כי ברגיל אנחנו לא רואים במהדורות, כן, המהדורות של 12 ו-13. גם אני לא רואה, כיוון שהוא נגע בשמי, אז אנחנו... היית אז שם. אני נאלצתי לראות את ה... את התואבה הזאת של ערוץ התרעלה. אבל אני חייב להגיד לכם כמה דברים. אמרת למה הם ברחו בדקה הזו. כן. תראה, ביום שישי האחרון, הבכיר במערכת הביטחון, איך אמר אותו ירון אברהם? אין יותר גורם מדיני בכיר או גורם צבאי בכיר. אז אני אגיד שהרמטכ"ל הרצי הלוי, כן, ברעיון ישיר או עקיף, תבוסתני לידיעות אחרונות, פשוט קיפל את הזנב, הוא ועוד גורם בכיר במערכת הביטחון, עליו אני עוד עושה את הבדיקות שלי, כן. והם פשוט הודו שניהם ביחד שהאמריקאים שנכשלו בקמפיין שלהם להפיל את הממשלה ונכשלו באסטרטגיה שלהם לעסקת חטופים, מביאים עכשיו את הסיפור החדש, הסיפור הלבנוני, אבל הם גם מביאים את הסיפור שלהם. חברים, לא הצלחנו, אנחנו מודים, רימינו אתכם, עשינו לכם כל מיני תרגילים כדי שתעשו עסקה בעזה, ואנחנו עצרנו את המלחמה בעזה. בוא נספר את האמת לציבור הישראלי. כן, אתה חושב ככה? אנחנו לא נלחמים ברפיח. אז מה אנחנו עושים ברפיח? אז למה חיילים נפלים? אנחנו לא עושים ברפיח מלחמה, הרמטכ"ל עצר את המלחמה ברפיח, הרמטכ"ל וגורמים נוספים עצרו את המלחמה ברפיח, ועכשיו הם משחקים בנדמה לי, קשה להגיד את זה בבוקר הזה של שיש לנו קורבנות ברפיח, אנחנו נרחיב על זה בימים הקרובים. אבל מה זה אומר, ברדוגו, אני מנסה להבין שנייה, מה זה אומר עצרו את המלחמה ברפיח, וכשאתה אומר ממש הרצי הלוי, הוא קיבל הוראה מהממשלה לפעול, להשלים את המשימה, והוא עושה אותה בעצלתיים. איפה זה עומד? הלוואי והייתי מאמין שבמדינת ישראל אנחנו מדינה מתוקנת, שבה הרמטכ"ל עובד שכשמעליו יש קבינט ומעליו יש ממשלה. אני יותר ויותר מתחזקת אצלי ההבנה וההכרה, ואני לא פותר מזה בדקה אחת את הדרג המדיני, ואת הדרג של ראש הממשלה, אבל בישראל הרמטכ"ל והמטכ"ל פועלים לבד. איך אמרה הפרופסורית, הצבא זה גוף עצמאי? הוא גוף עצמאי, אבל יותר מזה. כך אמרה הפרופסורית. הוא גוף עצמאי שיש לו מדינה, בדיוק. ולא מדינה שיש לה רמטכ"ל ומטכ"ל, שזה דבר חמור, ולכו עכשיו
תבינו מה המפעילים האמריקאים אומרים לנו. אנחנו באיזשהו ניסיון לאבד לנו את הריבונות הישראלית. תראו, האמריקאים היו פה בימים האחרונים, ויחד עם הצבא, כן, מדברים על כך, תעשו מלחמה עם חיזבאללה, אל תעשו מלחמה עם לבנון. בעצם אומרים להם, חמאס, תעשה מלחמה עם צהל, אל תעשה מלחמה עם מדינת ישראל. כאילו מה זה קשקוש הזה? הרי הם רוצים לחסל את מדינת ישראל, לא את הצבא. זה לא צבא מול צהל. זה שמעת אותו אחד שהיה רמטכ"ל שקיצץ את הצבא, גדי איזנקוט, אומר אתמול ברעיון, אמרתי, אנחנו נרחיב על זה בימים הקרובים, אבל את זה אפשר להגיד, כי הוא אמר את זה אתמול באי לישנה. לא צריך להילחם בלבנון. זה מה שהוא אמר. לא צריך להילחם בלבנון. איך לא? אבל חיזבאללה, מי כן צריך להילחם? מה הוא אומר? לא הבנתי. כל הזמן אמר שיש לו תוכניות, וכשאף אחד לא שמע לו במרץ שנה שעברה, יש לי את כל התרשומות עם השיחות איתו. כן. את כל התרשומות. בכל המקומות האלה לא הזכיר פעם אחת את עזה. הזכיר רק ורק את לבנון. היו איתנו עוד עדים לשיחות האלה. אנשים נוספים. בקיאים בענייני צבא וביטחון. ואתמול בערב שאלת למה גנץ אייזנקוט ברחו? כן. מההחלטה? כן. כי הם יודעים שהם היו צריכים להכין את הצבא למלחמה בצפון והם בורחים. כי הם הכינו, הם הרסו את הצבא. הוא אמר, אני לא סוכן, הוא אמר, אני לא סוכן אמריקאי. בסדר, אתה לא סוכן אמריקאי. אבל אתה, במקרה, הדעה שלך תמיד באה לדעה של בלינקן ושל מזכירות המדינה האמריקאית. מחמד מה שנקרא. בסדר, במקרה, גנץ ואייזנקוט במקרה חושבים כמו מחלקת המדינה האמריקאית. למה הם לא חושבים כמו מחלקת המדינה הישראלית? למה הם לא חושבים כמו רמטכ"לים ישראלים שצריכים לחשוב? תראה, כמו סוסים דוארים, אלא כמו פרטים הצלות. אני אגיד לך למה, כי ביום, כשיגיע היום שבו הם, הגנץ והאייזנקוטים, יצטרכו לתת תשובה על איך הם הרסו את הצבא הזה, אני לא בטוח שלא... הם לא יצטרכו לתת תשובה. יפרסו כנפיים ויעופו להם לארצות הברית. הם לא יצטרכו לתת תשובה. כי הם יצטרכו לשבת בכלא פה, בסופו של דבר. תראה, אני מבין... הם צריכים הגנה, הם צריכים הגנה בפני מדינת ישראל שתבוא ותקום ותדרוש מהם תשובות. לא, אתה שומע איך הם בונים את הנרטיב. אני לא מבין גדול, אבל אני מספיק מבין, לפי דעתי, יותר מה... איך אומרים? יותר ממני זה בטוח. הפרשן הצבאי המעולל של 12 ושל 13, אני אומר, אני בצניעות יתרה אומר את זה, אני מבין יותר. ראיתי אתמול את הידיעה על כך שבין השישה לשבעה לאוקטובר קרסה המערכת של 8200. כן, גם אני ראיתי את זה אתמול. מה זה קרסה? מישהו הוריד את השלטר, שלא יקראו לי סיפורים. אני יכול להגיד לכם בצניעות היתרה שלי, ואני אומר את זה, אני חוזר על עצמי 10 פעמים בעניין הזה שלו. היית שם. א', הייתי שם, ב', אני חי את העולם הזה. אחרי גם אני מפנה אתכם למאמר שכתבנו פרופסור יעקב נגל ואני, פורסם בג'רוזלם פוסט, דרך אגב מעריב סירב לפרסם אותו יחד עם שמי, לא יודע למה, אבל... לא יודע למה, איזה תמימות, אה? רק באנגלית. אין לי מושג למה. רק באנגלית. המול לא מוכן שאני אהיה חתום על המאמר, אתה מבין? נהדר. תרגמו אותו לאנגלית, והוא פורסם היום לטוויטר שלי. נהדר. אז אני אומר את זה בחיוך, בצניעות היתרה שלי, ואני חוזר על זה 200 פעם, שקר, כזב, עליבות נפש, רמייה, הידיעה הזו שיצאה אתמול על נפילת המערכת ב-8200. מה זה אומר? אין דבר כזה, אין תיאוריה כזו, זה רק כמו שאמרת, מישהו שוריד את השלטר, לא את השלטר, את השלטרים, את השלטרים. בשמונה מקומות שונים. אני מנסה להבין מה זה הדבר הזה, ברדוגו. בוא נקצר, כי יש לנו על הקו. כי זאת ידיעה מטורפת. זו ידיעה מטורפת. הלוואי והיינו מבינים. זו ידיעה מטורפת, זה מה שאני אומר. נפלה המערכת. מה זה נפלה המערכת? בדיוק באותו רגע היא נפלה. בחיית דין, אתה יודע כמו מה זה מזכיר לי? כמו הסרטים האלה שהם באים לפרוץ ולגנוב, ואז פתאום נופלת מישהו מפיל את מערכת האזעקה של המוזיאון, אתה יודע, כאילו, מה זה נפל פתאום באותו רגע? בסרט הליכודניקים, ששם אני מדבר, אז יש קטע פנתיאוני בפוליטיקה הישראלית, שבו אריק שרון פתאום, אתה יודע, החשמל נפל בגני התערוכה. יש הרבה אגדות
יש הרבה אגדות סביב הנפילה הזו של שם. יודעים שאתה היית זה שוריד. בוא, יודעים שבליל המיקרופונים אתה הורדת את המיקרופון, את החשמל. יודעים אבל. אני מכחיש כל קשר לאמירה הפרובוקטיבית הזו. משמיצה הזו שי גולדשטיין כנגד חברך לתוכנית. תתבע אותי, תתבע אותי. אבל שמה... אח שלי, איך אני אתבע אותך, אני מספיק כסף. אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד. שקרנים, רמאים, נוכלים, כל אלה שדיברו, הוציאו את הכתבה אתמול ולספר. אז מה האמת אבל בגלל? מה העובדות שם? מישהו הוריד את השלטר, זה מה שהוא אומר לך. העובדות הוא שרוצים לייצר בתודעה הישראלית שקרים, זה האמת. המערכת לא נפלה, ואם היא נפלה, היא נפלה נקודתית. ואם היא נפלה, כמו שהם אומרים, אז אנשים צריכים ללכת לא לבית סוהר, אלא למקומות אחרים יותר גדולים. אין אפשרות כזו לתיאור שתיאר הכתב אתמול. בדיוק. אין אפשרות כזו, נקודה. יעקב מה שהוא תיאר אתמול זה שקר, וכזב. זה אופיום להמונים, שקר להמונים. אבל האמת, אנחנו חייבים לגלות, תראו, זה מדהים כבר, שמונה חודשים אחרי, לא רק שאנחנו תקשיב, לא מקבלים תשובות על מה שהיה, כל הזמן אנחנו מתגלות פרשות נוספות נכון, שאנחנו לא מקבלים עליהן תשובות. טוב, נמשיך בנושא הזה מחר. הפרשות האלה זה כדי לספר סיפור, תודה רבה לך. תודה רבה, יעקב ברדוגו, להתראות תת אלוף במיל אמיר אביבי, יושב ראש הביטחוניסטים. אתה רוצה להמשיך באותה נקודה? בוא נדבר על רפיח. בוא נדבר על רפיח. מה קורה ברפיח? אומר ברדוגו, קודם אנחנו בעצם לא נלחמים. צהל שם, אבל הוא נכנס יוצא, נכנס יוצא, לא ממש נלחמים יותר ברפיח. עצרנו את המלחמה. זה מאוד טוען גם את ההודעות של דובר צהל בשבועות האחרונים, שכל פעם מקפיד מאוד להדגיש שהם עושים פשיטות ממוקדות, מבוססות מודיעין. עכשיו צריך להבין מה זה פשיטה. בשונה מהתקפה. פשיטה זה אומר נכנסים ויוצאים. כן. וכמובן אם אתה יוצא, אז האויב מיד מתארגן. אנחנו לא יכולים, אי אפשר להכריע חטיבה בפשיטות. אין מושג כזה בעולם בתורה הצבאית, שאתה מכריע חטיבת אויב בפשיטה. זה לא עובד ככה. ומלכתחילה מה זה חטיבת אויב? זה ארגון גרילה. גם כשאתה מפרק את המסגרות הגדודיות והחטיבתיות, זה ארגון גרילה. זה מלכתחילה אסטרטגיה שלא הולמת את מי שאתה, את אופי האויב. לפרק את חטיבת רפיח, בדיוק כמו שפירקנו את החטיבה הצפונית או את חטיבת חניונס, אתה צריך התקפה, אתה צריך התקפה, לכבוש את השטח, להשתלט על כל השטח. גם אתה לא יכול להגיע להנהגת חמאס, שמתחבט איפשהו כנראה ב, לא יודע, באיזה מנהרה או לחטופים, אתה לא כובש את השטח. אתה צריך לכבוש אותו. וזה לא קורה, זה פשוט לא קורה. אתה שומע מהמפקדים בשטח. אז למה? למה זה לא קורה? לא יודע. להערכתך. לא מתקש, ייתן תשובות, למה הוא לא... תגיד, יכול להיות שאנחנו לא מסוגלים? ברור שאנחנו מסוגלים. יכול להיות שפיש... הרי זה לא תיאוריה. עשינו את זה לכל רוחב הרצועה, מה זאת אומרת אנחנו לא מסוגלים? אבל גם במקומות שעשינו את זה... אז יכול להיות שאנחנו לא רוצים לנצח? באסטרטגיה הנוכחית. אתה יצאת מג'באליה, הם בנו שם מחדש את הגדודים של ג'באליה. אתה יצאת מבית חנון ובית ליה, הם בנו שם מחדש, זה לא באותה עוצמה. ולא לעשות את הציבור, זה לא מדויק. צהל פרק את הגדודים ואת חנון. אבל הם בונים מחדש, אמיר. כשאתה לא נוכח בשטח, כשאתה לא עושה ממשל צבאי, ובזה חיים רמון צודק, הם בונים את זה מחדש. המכה, יש בתורה הצבאית ההתקפית, יש שני שלבים. יש התקפה וכיבוש השטח, ויש טיהור השטח. טיהור השטח יכול לקחת גם שנתיים. אחרי זה להיכנס כל פעם ולנקות פה ולנקות שם, זה בסדר. אבל זה קורה בשלב השני, לא אם זה מתחיל. אתה אומר, אנחנו קודם כל לא משלימים את המשימה. זה הדבר הראשון. קודם כל צריך לכבוש את רפיח ולהכריע... אז תסביר לי, אנחנו לא משלימים אפילו את השלב הראשון, זה מה שהוא אומר לך. עזוב את השלב השני והשלישי. שנייה, רגע. אבל עוד לא הצלחתי להבין, האם אתה יכול לשים את האצבע על הנקודה ולהגיד לי למה אנחנו לא מצליחים להשלים את המשימה ברפיח? אולי אנחנו לא רוצים להשלים את המשימה. אני אגיד לך מה מטריד אותי. מטריד אותי הכתבות בסוף שבוע, וגם דברים ששמעתי ישירות מפי בכיר, מין נלך רוח כזה שאומר, אוקיי, בוא נסיים, בוא נמצא איזשהו מנגנון, נסיים בעזה ולהביא הפסקת אש בצפון, ובקיצור להפסיד, תבוסה מוחלטת. בקיצור, יש קולות מספיק חזקים כנראה כבר, שהולכים ומתחזקים, שרוצים שאנחנו נסיים את המלחמה, אבל השאלה,
היא האם אנחנו בכלל מסוגלים להמשיך לנהל את המלחמה הזו. אני שואל אותך, האם הצבא שלנו לא פורק ונהרס על ידי הגנרלים? לא מדבר רק על רפיח, אני מדבר במיוחד על הצפון עכשיו. האם הצבא שלנו נהרס ופורק לאורך שנים עכשיו על ידי הגנרלים הכושלים האלה, ויכול להיות שאין לנו את היכולת? יש לנו דרגי שטח מצוינים ונכונים. זה חד משמעית ידוע. כשיתנו להם פקודה, יבצעו כל מה שצריך. העניין הוא שבסוף הצבא הזה שכח מה זה מלחמות גדולות. מלחמות שיש בהם אילוצים, זה לא איזה מבצע ממוקד שאתה נהנה מעודף סדק ועודף תחמושת ועודף... לא, זה מלחמה גדולה. ובמלחמה גדולה תמיד קשה, תמיד אתה מרגיש שאין לך מספיק כוחות, ואולי אין לך מספיק תחמושת כמו שהיית רוצה. אבל ככה נראות מלחמות גדולות. גם הצד השני יש לו מיליון אילוצים. הרי ברור שהמצב של החמאס בערך פי מיליון יותר גרוע. כן? אז למה אנחנו עדיין לא בלבנון? אז אני אומר, אני יכול להבין למה אנחנו לא בלבנון, כי עוד לא סיימנו בעזה. אני לא מצליח להבין למה לא נותנים גז. לא, אז אם אתה אומר... ולא מתקיפים את רפיח מכל הכיוונים. אבל אמיר אביבי, אם אתה אומר שאנחנו לא בלבנון, כי אנחנו עדיין בעזה, זאת אומרת, אין לנו את הכוח לנהל את שתי הזירות האלה. אבל זה לא הבעיה. אני אעשה למקד, אמיר. את זה אנחנו יודעים מהיום הראשון. ולא היינו אמורים להיות בנקודה הזאת, אלמלא פירקו את הצבא ככה. אבל זה היסטוריה. עכשיו, למה סגרו כך וכך אוגדות, ולמה קיצצו את המילואים, אנחנו נעשה תחקירים אחרי. אנחנו מדברים מה קורה עכשיו. אבל גם עכשיו לא מקימים אוגדות חדשות, אמיר. 8 חודשים לתוך המלחמה, יכלו כבר להקים שתי אוגדות חדשות תוך כדי רק ממילואים ניקים משוחררים. זה לא... לסגור סדק זה מהר. להקים סדק זה לוקח זמן, זה מורכב, זה לא שלא מקימים. זה אוגדות, מקימים יחידות, אבל אני אומר, כרגע מה שצריך להבין זה שצריך להתקדם עם התקפה על רפיח, להכריע את חטיבת רפיח, לאתר את הנהגת החמאס, להגיע לחטופים שלנו, ואת עיקר סדק צהל, אחרי זה צריך לעלות צפונה, צריך להשאיר בעזה מה שצריך להשאיר כדי להמשיך לנקות שם, נניח אוגדה התקפית, יש חטיבה בכל מרחב או משהו כזה, ולהתמקד בצפון. ויש לנו מספיק סדק לצפון? במידה וסיימנו את העבודה ברפיח, אבל אנחנו משאירים כוחות מסוימים בעזה? יש מספיק סדק לצפון, יש מספיק עוצמות לצהל. לצהל יש יכולות, דרך אגב, בצפון, שבמובנים מסוימים הן הרבה יותר משמעותיות ממה שהלו... אבל יש גם אויב הרבה יותר, צריך להגיד, אביבי, אנחנו רואים את העובדה שלא מוצאים פתרון לכתב"מים. אנחנו יודעים את עוצמת שיגור הטילים שלהם, אנחנו רואים את כמות טילי הנונטט המתקדמים שיש להם. צריך להגיד פה, זה אויב בסדרי גודל אחרים, ואני לא בטוח שעם הסדק של צה"ל, שחלקים גדולים ממנו גם לא התאמנו בשנים האחרונות כמו שצריך, ועם מגבלות של חימוש, אנחנו מנהלים פה את הדיון הזה על עיוור, כי אנחנו לא יודעים מה הנתונים, אבל למיטב הידיעה שלך... 100% מהסדק של צה"ל נלחם ב8 חודשים האחרונים. יש לנו צבא שכל שדרת הפיקוד שלו והלוחמים שלו נלחמו. אבל זה לא עודם מלחמה, זה לשאב. פה אנחנו מדברים על כיבוש בשטחים, שטח הררי, ואתה צריך לעבור שם בשטחים חשופים מול טילי נונטט שהם מטווחים של 10 קילומטרים הם מדייקים ופוגעים. צריך להבין, זה אתגר צבאי אחר לגמרי. קשה מאוד. אני אומר לכם עוד פעם, צה"ל יכול ומסוגל להכריע את חיזבאללה, לפרק אותו בדרום לבנון, לפגוע קשות במערכים. הוא לא יכול להשמיד לחלוטין את חיזבאללה. האם לדעתך... יכול לסגת, גם להרי השוף וגם לסוריה. האם לדעתך צהל, מדינת ישראל צריכה לספח את דרום לבנון? אני לא חושב שזה מושגים של סיפוח, אבל אין ספק שצריך לטהר את דרום לבנון מנוכחות חיזבאללה. כן, אבל אז תצא, והנה וצריך, שוב נקבל את חיזבאללה מחדש. וצריך לשבת שם, וצריך לשבת שם. אני קשה לי מאוד כרגע לראות מנגנון שהוא לא אנחנו, שמוודא שהחיזבאללה לא חוזר לדרום לבנון. אז אני אומר, אז למה לא סיפוח? לבנון לא מסוגלת לקחת אחריות על החלק הזה של המדינה שלה, מהחלק הזה פוגעים בישראל. אני חושב שכל מדינה נורמלית אומרת, או שאתם יכולים לקחת אחריות, או שאנחנו לוקחים את השטח הזה, והוא שלנו. המשמעויות המדיניות, שאני לא... אתה לא נכנס אליו. אני רוצה לדבר על המשמעויות הצבאיות. אוקיי. כמו של דבר, אי אפשר להחזיר את תושבי הצפון בלי... שהוצאנו את חיזבאללה מדרום לבנון. הם לא יכולים לעמוד תחת אותו סיכון
של נוח'בה סטרואידים בדמות יחידות רדואן ועזיז על הגבול שלנו. זה לא אופציה. לא. ומי שמדמיין לעצמו שאפשר לעשות את זה לא במלחמה, אז שימשיך לדמיין. זה לא יקרה, כי אין פה שום מערכת בינלאומית כרגע שמפעילה לחץ כזה שיכול להביא את חיזבאללה לסגת מרצונו. זה לא קורה, מה לעשות? אבל אומרים, תראה, אומרים אנשים שאני לא מזלזל בדעתה, אומרים ישראל לא מוכנה, ישראל צריכה תקופה של שנה, שנתיים להתכונן. האם זאת אופציה ריאלית, או שאנחנו נמצאים לא, במציאות שאנחנו משחקים בקלפים שהמציאות מחלקת לנו? בסופו של דבר, חברה זה לא משהו שאתה לוחץ הכפתור, יאללה, הולכים למלחמה. כאילו, אתה יודע, מלחמות גדולות כאלה קורות פעם בעשורים, ואתה כבר נמצא במציאות הזאת. אתה צריך לפעול, ואתה לא יכול לבוא לחברה הישראלית, להגיד להם, כן, עכשיו נעצור, ואתה יודע, עכשיו אתה חושב שחיזבאללה בזמן הזה יישב וישקוט על שמריו? אתה יודע מה אנחנו נפגוש? עכשיו תבין שאנחנו כבר 8 חודשים קודשים אותם בדרום לבנון. אנחנו החקנו את חיזבאללה 10-11 קילומטר, פגענו בכל שדרת הפיקוד שלנו. איזה עוד הזדמנות תהיה לנו? אתה אומר חיזבאללה נמצא במצב הכי חלש שלו. אנחנו עושים הכנה באש, מפרקים אותם שם בדרום לבנון באופן שיטתי. מי שמכיר מה צהל עושה שם, צהל עושה כבר הכנה של 8 חודשים, איפה יהיה לנו את זה? אתה אומר, צריך להמשיך את המלאכה, אז אני שואל אותך שאלה אחרת. אני חייב להגיד, אני רוצה דווקא להתמקד על הנקודה הזו. לא ברור לי, אני לא יודע, אתה כנראה יודע יותר טוב. לא ברור לי באמת מה אנחנו עושים שם, כשאנחנו תוקפים, כששומעים צהל פגע בתשתית חיזבאללה פה, צהל פגע... במה פוגעים? מה היכולות שלהם שללת מהם? מכמה הורדת אותם? מרמת המוכנות שלהם במלחמה הורדת 5% או 40%? מה הורדת? לעובי הקורה שבדיוק מה עשו שם, אני כן יכול לומר שפעלו שם בצורה מאוד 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 שיטתית לפגוע בהיערכות של הכוחות של חיזבאללה בדרום לבנון, גם בשדרת הפיקוד שלהם באופן משמעותי מאוד, וגם בהתארגנות שלהם וביכולת שלהם לנהל שם לחימה. זאת אומרת, אנחנו כבר 8 חודשים. מחלישים אותם. מחלישים אותם 8 חודשים. אז הערכה שלך, אמיר אביבים, אנחנו יכולים לבוא ולתת שם מכה עכשיו, מה שנקרא, שתשבור אותם? זה לא רק מכה, צריך לתמרן בדרום לבנון וצריך לטהר את דרום לבנון. צריך להיכנס פנימה, boots on the ground, מה שקוראים האמריקאים, boots on the ground. צריך לפגוע פגיעה קשה מאוד בכל המערכים שלהם, וצהל יודע לעשות את זה, הוא יודע לעשות את זה. תגיד, אני חייב לשאול אותך לסיכום, ממש בדקה, לגבי העורף דווקא, אני לא יודע עד כמה אתה שוחה בחומר של העורף, אבל האם יכול להיות שכשתתחיל המלחמה הזאת, אנחנו עלולים לגלות שהעורף שלנו לא מוכן, וחיזבאללה מפציץ אותנו עם איזה 1,000 כתבאמים וטילים וכאלה, ואנשים שוכבים בתוך הריסות ומחכים ואין מי שיבוא להוציא אותם? אנחנו עלולים לגלות עוד מחדל היום ונורא כזה? אני חושב שיש לנו פיקוד עורף שהוא מאוד מאוד איכותי, דרך אגב גם מאוד מנוסה בפעולות שהוא עשה ברחבי העולם, ויש לנו מערך הגנה אווירית הכי טוב בעולם. עכשיו אתה שואל אותי, האם זה אומר שיהיה 0 פגיעות בעורף? התשובה היא לא, יהיה פגיעות. לא, אני רק שואל אם אנחנו נגלה פתאום שסגרו 5 יחידות חילוץ ומכרו 20... זה אני לא מוטרד, כי באמת הפיקוד הזה הוא מאוד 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 מומן ומאוד מאוד מנוסה. דווקא זה אני פחות מוטרד. אני כן, ברור לי שיהיו מרות לא קלים, אבל בסוף בסוף כרגע הגליל לא בידינו. אנחנו חייבים להחזיר את התושבים לשם וחייבים להחזיר את הביטחון. ואין דרך להתחמק מזה, אין דרך להתחמק מזה. ובסוף הבעיה היחידה שלנו זה לא כמות הכוחות, זה לא התחמושת, זה הרוח. צריך להיות עם נחישות, להבין, להאמין ביכולות שלנו. תגיד, אנחנו יכולים להכריע אותם. איך נחישות? איך אתה מדבר איתי על נחישות? כשדקה וחצי לפני שצריכה להתקבל ההחלטה הגורלית הזאת של איך הולכים ללבנון, מה עושים בלבנון, 2 מהאנשים שיושבים בקבינט המלחמה, 2 מהבכירים פשוט בורחים רגע לפני שצריך לקבל את ההחלטה הזאת. איפה הנחישות כאן? אז תשמע, אני חושב שזו החלטה אומללה, בייחוד שמדובר בשני רמטכ"לים, ואחד שגם היה שר ביטחון, שהיה ראוי בעת הזאת ש... יישארו ויתנו מניסיונם ויהיו שם.
אבל זה מה שהם החליטו, וזה מה יש. אז עכשיו צריך להילחם ממה שיש. קבינט שהוא יותר מצומצם, ועדיין, צריך לנצח. תת-אלוף במיל, אמיר אביבי, תודה רבה. תודה. אנחנו יוצא להפסקה, בסדר? סליחה.